שנים אתם פה? בהנסן אנחנו מ-2013, בממוטה התחלנו ב-2009, בעין כרם, בירושלים משנת 2000. יש בספרדית, יש טנגו מאוד מפורסם שאומר 20 שנה זה לא כלום. זה הפוסטר של התערוכה, Permanent Residency, שזו התערוכה שתהיה בממוטו ובבית הנסן, לציון 20 שנה של פעילות של קבוצת צלם. חלק גדול מהפרויקטים שלנו מתעסקים בסוכה כבית, כבית ארעי, בפירוק, בבנייה של, של סוכה כבית במובן רחב של המושג. ובאיזשהו אופן אנחנו נושאים איתנו את הסוכה או את הבית שלנו, והעיסוק הזה בין עם קהילות שונות, משפחות שונות, מעסיק אותנו שנים רבות. ואחד מהפרויקטים המרכזיים זה הסוכת נצח עם שבט הג'אלין הבדואית. בעצם כבר ישנו ארבע סוכות ששלושה מוצגות בתערוכה. הסוכה שבנינו בקנדה, שכשבנינו אותה היא הייתה בלי הציור והיא עמדה בחוץ, להבדיל מסוכה שהיא רק שבעה ימים ואז מפרקים אותה, אז היא עמדה בחוץ כל השנה, בעצם כל החורף. הבנו שמה שאנחנו רוצים שיהיה בסוכה זה ההנצחה של המקום הזה שעשה עלינו רושם מאוד גדול, בעיקר החורף הקנדי והמחיקה הזאת של הנוף, עם קוק הכלבה שלנו שהיא מתה מזמן, אבל היא תמיד חוזרת. היא תמיד מונצחת בסוכות, גם בסוכת דלר. המבנה הוא אותו מבנה בעצם של הסוכה שהעתקנו, במקום גם הקפוא, יש את ירושלים, שמה שקרה כשעשינו את הרפליקה, מה שהבנו, בזה שאנחנו עושים את העתק של הסוכה הגרמנית כאן, שירושלים כבר לא מסמנת את המקור לגעגוע, אלא המקום של שאיפה אתה נמצא, וגרמניה היא המקור לגעגוע של הרפליקה הזאת. וזאת קוקה, הכלבה, גם מונצחת פה כמובן. מוטיב חוזר. זאת עבודה מאוד יקרה, וקרה לנו, לליבנו, כתובת ירושלים מפח זבל ושכונת מוסררה, שחוזר לידיים שלנו, זה באמת מרגש. אז התערוכה הזאת עוסקת בזה גם, בלהיות כאן, מאוד כאן, ונראה לי שאנחנו, אפילו שאנחנו לא נולדנו כאן, אנחנו מאוד מזוהים עם ירושלים, אבל מצד שני תמיד יש את המחשבות האלה, גם בגלל איך שאנחנו, אבל גם בגלל איך שירושלים.